זה מה ניתן,
עליי. עכשיו האופי בא. עכשיו זה אופי. לא! אופי של רוצח. קדימה, גבר. יופי, שחקן, יופי. הוא לא קיים בכלל. מה אתה רוצה? אתה רוצה משהו? אתה רוצה משהו לשתות? משהו? יש לך הכל? יאללה, לא פזיז. לא פזיז, הכל טוב, לאט לאט. אתה מכתיב את הקצב. אתה מכתיב את הקצב עכשיו. תזיז עכשיו, אתה טוב, אתה עולה, אתה בעלייה, קדימה. טוב, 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 זה נראה מעולה. טוב, אתה עומד איתו, אתה עומד. שתי קפיצות, בלי לחץ. תירגע קצת, שתי קפיצות, תנשום מהאף. הכל בסדר, כנראה מעולה. Thank you.
שים לב שאתה זורם איתו. הוא מתחיל לנהל אותך, זה לא טוב. זה לא נגמר, תרים את הראש, הכל בסדר, תתחיל להתמסר, פחות, פחות סיומת, פחות לסיים. הכל טוב, הכל בסדר. הכל בסדר, תרים את הראש.
2 la 2 set decisiv. Thank you.
בראבו אנדי.